בקיצור, גלגולה של פוליסה. אני דני, גר ברעננה, והיום זה היום הראשון שלי במגדל. לקחתי את אישום, נעל של הקבוצה וחמסה. אני מסודר. באמצע הנסיעה נגמרה לי הסוללה של הסלולר. שכחתי מתן, לאן אני נוסע? אני בכלל יודע איך מגיעים לאן שהוא בלי ווייז. לחץ, עצבים, היסטריה. מגדל? הגעתי. שיט, 5:55. רצתי לכיוון הבניין, אבל יש 4 בניינים. לאן הולכים? אז נכנסתי לפעל 4. היצירה 3? היצירה 1? היצירה 2? יש! טסתי פנימה. הייתי מאושר. אמרתי שלום לזו שבכניסה, אבל אז הבנתי שיש 3 אגפים. נכנסתי לאגף A, נכנסתי לאגף C, אגף B. יש! היה תור למעלית. ויתרתי, רצתי במדרגות ועליתי. הגעתי, סידרתי את הנשימה, רק כדי לגלות שבכלל הקדמתי. אמרנו ב9, לא? טוב, בוא שב. הכרנו קצת, קשקשנו, וקיבלתי משימה. לצאת ולהבין מהי גלגולה של פוליסה. תחנה ראשונה, הצטרפתי לסוכן בפגישה עם לקוח. סוכן על, חד, חתיך, מריח נפלא, אבל בעיקר יודע לאתר צורך. הוא מציע ללקוח להדכן לו ביטוח בריאות חדש. הלקוח מעוניין. אני מעוניין. עכשיו האקשן מתחיל. הסוכן בודק את הצרכים של הלקוח, הוא מוודא את כל הפרטים בשולחן העבודה. אני מאופנת. הגלגול של הפוליסה מתחיל מכאן. הם ממלאים את ההצעה ומשדרים במערכת הפורמלי. פתאום הוא עוצר. הוא רוצה לבדוק אילו עוד הטבות הוא יכול להשיג ללקוח. גאון. הוא מתקשר למוקד שירות לסוכן. תהילה עונה לו. מוקד שירות לסוכן, שלום, מדבר תהילה. הסוכן מבקש הטבות. תהילה בודקת ועונה. הנחה בדמי ניהול, חיסכון בפרמיה לשנתיים בבריאות. הסוכן מעדכן, הלקוח מאשר, והפוליסה יוצאת לדרך. טוב, השעה הייתה 12. הכל היה שומם ורק. הבניין נראה נטוש. בקומת הכניסה ראיתי עובדים. הצטרפתי אליהם. בסדר? אין לי זמן לזה. אני צריך לעקוב אחרי הפוליסה. תחנה הבאה. צוות הפקות פוליסה פנסיונית. אני כבר שם. לילך הנציגה מקלידה את הנתונים ומפיקה פוליסה מוצלחת. עשינו סלפי והמשכתי. הגעתי לצוות הפקות בריאות. מורן מקלידה נתונים במערכת BPR, אבל יש איטיות. אז היא קופצת בין מערכת הסריקה למערכת השחורה חיים 2000. למרות שכבר אין בחיים ומזמן אנחנו לא בשנת 2000. זה היה קשוח. הלכתי לשטוף פנים. חזרתי למוקד הפקות בריאות. מורן בדקה שכל הנתונים תקינים. היא ניגשה אליי ואמרה, אל תדאג, אם לא הכל תקין, אני מוציאה לך מכתב חוסרים. נרגעתי, לחצנו ידיים, הלכתי משם. פתאום היא קרא לי לחזור. היא עלתה על משהו. הלקוח הוא חובב ספורט אתגרי. מסתבר שכל שבת הוא עושה ספורט אתגרי אחר. מורן אמרה, חייבים לבצע חיתום. אבל פתאום היא קלטה שאני כבר לא שם. איפה אני? בצוות חיתום, מה אני ילד? יו, היא כבר שלחה לחתמת את הפוליסה. ברגע שהיא תאשר, אז זה סוף סוף יקרה. הפוליסה תופק ותצא אל הלקוח. אני כבר לא יכול לחכות. זה עניין של שניות. יס! הפוליסה יצאה בדיבור ישיר ללקוח, ואני בדרכי חזרה למנהלת שלי. היא שאלה, נו, אז מה למדת? חשבתי על זה קצת, ואז עניתי. שלא תמיד הכל הולך עלה, ושלא יקרה משהו שאני לא אצליח לפתור. אבל הכי חשוב, טוב שיש מגדל מאחוריך.